אני חושב שבמידה ונקבל את 4-5 מנדטים, וזה ריאלי שנקבל, תפקיד שר האוצר הוא בהחלט רלוונטי, לשם נשואות פנינו, ובאמת המחשבה שניתן באמצעים פשוטים להביא לכך שיוקר המחיה בארץ הזו יורד, פשוט פותחים את שוק המזון ליבוא מתחרה, באמצעים אמיתיים, לא בצורה של אלכימאות כלכלית, להוביל באמת לירידה במחירי הדיור. אנחנו משוכנעים שאנחנו יודעים איך לעשות את זה, לייצר כאן חברת שפע, לייצר מצב שדור הוואי לא בורח מכאן לפורטוגל ברגע שהוא משתחרר מן הצבא, יכול לחיות כאן ולא רק לשרוד כאן. לכיוון הזה נשואות פנינו, לשוק חופשי, יצירת שפע, ליצירת מצב שבמקום שהצעירים מישראל יברחו, צעירים יהודים ממדינות המערב יתחילו להגיע לכאן.